עידה. שלום, מדברת לימור, אני מאמינה ששמעת עליי. לימור, המפיקה, המפיקן של בת-אל, אז אני בטוחה ששמעת עליי. אז את יודעת מה, אני מרגישה שאני רוצה בכלל לשבת לאיזה דרינק. את יודעת, אני מרגישה שאני כל כך קרובה לבת שלך. יש בינינו איזה חיבור שהוא כמעט מיסטי. לא בקטע מיני, לא. זאת אומרת, כן, לא, אבל זה איזה תחושה ש-it's meant to be. את מבינה? מעניין אותי, איך הייתה בתור ילדה? די. לא, אני בדיוק כך, זה בדיוק, איזה קטע מטורף. בצופים? את מדברת כאן עם רשגל, לא, אני לא, אני, תגידי. את מחבבת ככה את בן זוגה? ברור, יש שם אהבה, יש שם, אבל את יודעת, אני הייתי ככה, נותנת לה יותר ספייס. את יודעת, אני ממש מרגישה שאנחנו צריכות ככה יותר להכיר מקרוב. אז אני אבוא ביום שישי, בסדר? וזה בסדר, אני כן אוכלת גלוטן, זה בסדר, ברור. היה כיף קטן לדבר איתך, שלום. רפיקה צמוילה! אנחנו לא ממשיכים. עד שאתה לא מסדר את העניינים דאפי וספייס. העניינים שהן מסתובבות פה כמו איזה זומבי, לא זוכרות כלום ואיבדו את כל שמחת החיים שלהן. זה עניינים. או שאתה מחזיר אותם למצב הטבעי שלהן, או שאנחנו סיימנו פה.